תירס חם מאת מרים רוט לילד המרוקאי. מי לא מכיר את אופיר? אופיר אוהב לנגן ולשיר, וביום קיץ חם אוהב גם תירס חם. יום אחד יצא אופיר לטייל, ביד אחת קופסה, ביד שנייה מקל. איזה כיף במקל לתופף, זה כביר לתופף ולשיר. בים בם בים בם תירס חם, תירס חם בים בם בם. שמעה את השירה לירון, באה עטלת אופנעים פעמון. נסעה לירון בעקבות אופיר, וגם היא שרה את השיר. שמעה גם יב שיר, טוף ופעמון. צעדה גם היא ובדרועה דובון, יהב עם דובון, לירון עם פעמון. מתופף אופיר, שלושתם שרים את השיר. שמע גם צור פורץ לחצר, ובחצוצרה מחצצר. צור רץ אחרי יהב והדובון, אחרי לירון והפעמון. אחרי אופיר וכולם יחד שרים את השיר. בים בם תירס חם, תירס חם בים בם בם. גם אלית מופיעה עם כד וסיר, גם היא מצטרפת לטיפוף ולשיר. פתאום באה שחף עם עגלת בובות, בעגלה 10 תינוקות. איזה כיף אופיר מתופף, לירון מצלצלת בפעמון. יהב שרה ושר הדובון, צור בחצצר, אלית מתופפת. שחף שרה וצוהלת במצעד, בתזמורת ושיר. הגיעו לבית של אופיר, אך מה קרה פה? מה? מסביב לבית שקט ודממה. אמא איננה, אבא נרדם, גם תירס קר ואין תירס חם. מפסיקים כולם לשיר וצועקים על אופיר, איזה פיכסה. אוי ואוף, אתה אופיר, אתה חצוף. מה זה פה? האם שכחת? איפה התירס שהבטחת? לא הבטחתי, אומר אופיר, אני אוהב כך סתם לשיר. ואם גם אין תירס בסיר, שקט עצובים כולם, הרי רצינו תירס חם.